מסייעתא דשמיא, בשם השם נעשה ונצליח, נגיד כמה דברים עד שיגיע הרב. על פרשת וירא. בשם אבא השם הזה בקדוש לתלמידיו, פרשת וירא. היית בזור הקדוש ולוקחתי אתכם לעניין וכו', כדמעה לכל פיקודין למדה לבכלל בפרט. כן? צריך לדעת את כל הקדמעה לכל פיקודין, לכל המצוות, למדה לבכלל בפרט. ויש למר ששמעתי ממורי, זה אמר מי? דגל מחנה אפרים, נכדו של הבעל שם טוב הקדוש. ויש למר ששמעתי ממורי, נראה שאמר הכתוב, דע את אלוהי אביך, כי מי אשר בשמיים ובארץ אשר ידע אותו אפס קצהו. הגם ששמעתי מורי פעם אחת בקיצור, כי דעו לשון ייחוד, כמו ואדם ידע את חווה אשתו, אמנם כעת שמעתי ממנו כי תכלית הידיעה שידע שכל מאורותיו בפרט, וכל העולם בכלל, הכל ממנו יתברך שמו, ודברי פי חכם חן. תראה איך נראה מה הוא מתכוון. הגם שהוא עמוק עמוק ואי אפשר לבאר, עונה מה שיש לבאר בקיצור לסימנה בעלמה, שאם הוא אדם הוא בעושר וכבוד ורב ורוב שפע, ידע שהוא מידת החסד שבשכינה. כי האדם הוא מעברי השכינה, עד שבכללות העולם נשלם שיעור קומה. וכאשר האדם הוא בתכלית העוני והאיסורים חס ושלום, הוא מידת הגבורה שבשכינה. ואז נתפלל משם בסוד, בזאת יבוא אהרון אל הקודש. וכשהוא קנו משנה מידה שהוא מידת תפארת וכיוצא בזה בשאר מידות, ישמע חכם יוסף אלוקך. וכשהאדם הוא עובד השם תמיד, ופעם אחת לא יכול, נראה מה הכוונה, ידע שגם זהו בשכינה, ונקרא קטנות ראשון או שני. באופן שידע שכל דבר שבאדם, עם כל מאורותיו, הכל הוא בשכינה. וידע לייחד מידה זו לחברה במידה העליונה שלמעלה ממנה, וכל זה הוא באדם דרך כלל. ויש בזה עוד פרטי פרטים אשר יכול האדם השלם לייחד קדוש ברוך הוא ושכינתו לכל פסיעה, והכל דבר ודבר שעושה גם בגשמי מאכילתו ועסקיו ומשא ומתן שלו, הכל יחדו. ולדע מה זה המידה בשכינה, ועל זה נאמר דע את אלוהי אביך ואביהם. ובזה מעורר מהם נענה עניין כלל ופרט ואבן. כלומר, אומר פה, בשם הזוהר הקדוש, שמה שאומר הבעל שם טוב, שכל דבר שקורה לאדם, הוא דבר שקורה לשכינה. מכיוון שכל אדם, כל יהודי הוא חלק מעברי השכינה, וכל ענייניו הוא דברים שקורים לשכינה הקדושה, אז ממילא, אם אדם ידע את הדבר הזה, ויבין שכל דבר שמתרחש איתו, הוא חלק ממה שקורה בשכינה, אז הוא יתפלל על הדבר הזה. אז זה נאמר, על זאת יתפלל כל חסיד אליך לעת מצו, על זאת, מה הכוונה? על זאת, זאת השכינה. כמו שאומרים, וזאת התורה שעשה משה לפני בני ישראל. זאת המלכות, מלכות הקדושה, השכינה הקדושה. וכל דבר שמתרחש עם האדם, הכל הוא דבר שמתרחש בשכינה. ואם הוא ידע את הדבר הזה, ידע מאיזה צד זה מגיע מהשכינה, כלומר, אם זה שפע שמגיע אליו, ברכה ושפע וחסד, ועושר וכו', זה מצד החסד שבשכינה. אם יש לו צמצומים בדינים חס ושלום, זה מצד הגבורה שבשכינה. וכו' וכו' לכל המידות בכלל ובפרט. ואם ידע את הדבר הזה וייחד את הכל, כלומר שיבין שהכל קורה משם. יבין שכל מה שמתרחש איתו זה למעשה מה שקורה, מסמנים למה שקורה מלמעלה. אז יבין וייחד את הכל ויכוון את הכל שזה הכל יהיה לתיקון השכינה. לא רק לתיקונו הפרטי. כי אדם צריך להתפלל, כמו שאומר הבעל שם טוב במקום אחר, שאדם צריך להתפלל על גאולתו פרטית לפני שהוא מתפלל על גאולה כללית. כן? אבל הנה חינמי שהכל קשור לשכינה הקדושה, וכל דבר שמתרחש איתו, למעשה מתרחש גם כך בשכינה הקדושה, בכלל נשמעות ישראל. וממילא כשאדם מתפלל על ענייניו הוא מתפלל על הכלל, הוא מתפלל על השכינה הקדושה. ולכן ידע האדם שכל דבר שקורה איתו הוא לא דבר פרטי, אלא דבר שקשור לכלל ישראל ולשכינה הקדושה. ממילא, כל דבר שהאדם ידע איך להתמודד איתו וידע איך לייחד את כל הדבר הזה למעלה, להבין שזה לא פרטי שלו, אז התיקון יהיה גם בכלל השכינה הקדושה. זה מה שאומר פה בשם הזוהר, ולקחתי אתכם לעניין שקדמעה לכל פיקודין למדה לבכלל ולפרט, לדעת שכל מה שהשם עושה עם האדם, הכל נמצא בכלל, בכלל, בכללות עם ישראל, ובפרט אצל כל אחד ואחד, שהוא חלק מכללות עם ישראל. וידעו מצרים כי אני השם מנתותי את ידי על מצרים. הקשה אדוני אביז כי אני זלה שלפי נראה הוא תמום מאוד שיעשה השם כל המופתות והמופתים בשידוד המערכות למעלה מדרך הטבע וכל היד החזקה וכל המורה הגדול שעשה הכל הוא בשביל שידעו מצרים כי אני השם.
כן, ובספר דגל מחנה אפרים בסוף, וגם אני שמעתי, וחרד על עבדין שלא נזכר מה שאמר בשם טוב בביאור דבר זה, הוא רק מביא את הקושייה, הוא לא מביא את התירוץ. איך יכול להיות שכל מה שכזה ברוך הוא עושה, זה הכל בשביל שידעו מצרים שאני השם? אז במקום אחר באמת, אבל השם טוב אומר, שגם במקומות הנמוכים, גם במקומות שכביכול יש חשכות, כמו החושך שהיה של מצרים, אין חשכות גלות מצרים, והקליפה של מצרים, שגם שם ידעו, שגם ידעו ישראל, שגם במצב כזה ידעו שאני השם, שהשם נמצא שם, וזה שהשם עושה את כל הדברים שם. שום דבר חס ושלום הוא לא דרך מקרה, או דרך הטבע, או דבר שכזה. אבל פה הוא מביא רק את הקושייה, ולא מביא את התירוץ. הנה אנוכי מכה במטה אשר בידי למים אשר ביאור, ונהפכו לדם. זה במכת דם הראשונה, בפרשת וירא. שמעתי בשם מורה עניין מכת דם לפרעה, ולישראל היה מים. כי בחינת פרעה הוא העורף מדרגת השריחה, ואצלו היה מכת דם, מה שאין כן לצדיק היה מים, מדברי פי חכם חם. בוא נראה, הוא מפנה אותם למקום אחר כדי להבין במה מדובר. פה הוא מביא בו בפרשת שמות, מופנה אותם לפרשת שמות, דבר שאמר בשם הבעל שם טוב הקדוש, תודות יעקב יוסף. הנה זה היה סיבת גלות מצרים שלא ידעו חסרונם. כמובן בכתבי הארי זה עלה כי בגלות מצרים נסתלק הדעת, כן? כל עניין של גלות מצרים זה הייתה גלות הדעת. זה היה דור דעה, ומשה הוא היה בר הדעת של אותו דור. וכל תיקון של גלות מצרים הוא היה גלות הדעת וגאולת הדעת. וזה שהוא אמר כתוב, היה השם כיסר לראות ויען שם, לכן היו בגלות אצל פרעה בחינת העורף מקום השכחה. העורף זה אחורי הדעת, זה אחורי מוח הדעת, ושם נמצאת השכחה. לכן אמר פרעה, לא ידעתי את השם, הפך הדעת, לא ידעתי את השם, זה בדיוק היה העניין של הפך הדעת. עד שנתגלה בעולם בחינת משה שהוא בחינת הדעת, אז וימות מן המצרים שהוא פרעה העורף, שנסתלק השכחה ובא בחינת דעת בעולם, ואז ידעו חסרונם. ולכך וינחו בין ישראל מן העבודה שחסרו עבודת השם, מתברך, וטל שבתם מן אלוהים מן העבודה, וכל זה על ידי משה היה רואה וכו'. ולכן מאחר שעיקר גלות מצרים על ידי שנסתלק הדעת בחינת גלות הרוחנים, שהיו בגדר שכחה ולא ידעו חסרונם, לכך נמשך מגלות רוחני גלות הגשמי. מה שאין כן כשידעו חסרונם על ידי בחינת הדעת, אז עשו תשובה לתקן חסרונם ותקרב את כזה גאולה. כלומר, כל עוד לא ידעו מה החיסרון, הכוונה שבגלות מצרים לא ידעו מה החיסרון. מה זה החיסרון? הכוונה שהיה הסתלקות הדעת, הסתלקות הדעת פירוש שלא ידעו מהשגחת השם יתברך בעולם. לכן בא פרעה ואמר, לא ידעתי את השם, ואת ישראל לא אשלח. כלומר, כל העניין הוא שלא ידעו, לא היה, היה חיסרון בגילוי של השגחת השם יתברך בעולם, ובידיעה של הדבר הזה. וכל העניין של גלות מצרים היה גלות הדעת. גלות הדעת גם חיסרון הדעת להבין את השגחת השם בעולם. לכן פרעה שהוא העורף, שהוא בחינת השכחה, כי העורף, כי זה אחורי הדעת, הוא אמר, לא ידעתי את השם. ותודות יעקב יוסף, הוא אומר את זה, הוא פרעה חולם, רוצה למאמין שכחה, נקרא פרעה כאשר שמעתי בשם מורי, נעשה חולם, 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 נעשה חולם מזה. ושם בפרשת בהר הוא מביא, ואתה שונרה בחינת שכחה שאינו מכיר את קונו ואכלה לגדיה, זה גם כן רמוז בשיר של חד גדיה, שאנחנו אומרים אותו בפסח. דהיינו גלות מצרים שהיה אצל פרעה בחינת השכחה והעורף. ובצפנת פענח גם כן אחד מתלמידי הבעל שם טוב אומר, כי עד עכשיו היה בחינת הגדות שנסתלק הדעת. והיו בבחינת פרעה סוד העורף והשכחה, ולא ידעו חסרונם, לא ידעו מה חסר להם בכלל. הגלות הכי נורא זה שבאדם לא יודע למה הוא בגלות. מה זה הגלות? מה פירושה של הגלות? והם לא ידעו שמה שחסר להם זה באמת זה הדעת, הדעת שיש השם, הדעת אלוקי אביך ועובדהו, כמו שהוא מביא אצלנו. לדעת הכוונה, שהכל מהשם. ואתה שבא הזמן שנתגלה בחינת הדעת בעולם שהוא בחינת משה וסימן הגאולה, ואז ידע חסרונו, כי בא משה בחינת הדעת לפרעה שהוא בחינת העורף. כלומר, כשמגיע משה לפרעה ומוכיח אותו ורוצה להגיד לו, שלח את עמי, אז נתגלה הדעת. שיש השם בעולם ויש השגחה בעולם, הוא רוצה להוציא את עמו מישראל, את ישראל ממצרים. ופרשת יתרו כתב, וזה לשונו, וכתב פרי עץ חיים, הלכות פסח, סוד גלות מצרים אצל פרעה, וזה לשונו. כי פרעה ומצרים כנגד עורף העליון,
שהוא אחוריים של הדעת העליון יוען שם, והגואל הוא משה סוד הדעת. מעניין זה שמעתי ומוריד עניין תחילת אמיתים ומשך עניין סוד הדעת, כל זה קשור לעניין של הדעת, כל העניין של גאולה קשור לגאולת הדעת, וכל החיסרון נמצא בדעת. מה לדעת? הדעת זה חיבור. כמו שכתוב, האדם ידע את חווה אשתו. אז הדעת זה לדעת לחבר בין המציאות שלנו, שכביכול נראית כביכול כתלושה, לבין שיש מציאות אלוהית שהיא מנחה את הכל. הדעת זה הדעת. ומכיוון שהדעת הייתה בגלות, היה צריך להוציא את הדעת ממצרים. היה צריך להוציא את ישראל ממצרים כדי להוציא את הדעת, את הגלות של הדעת, וברגע שהם ידעו, שימו לב שכל הפסוקים שם כתוב למען ידעו דורותיכם כי יוצאת ישראל, וידעו כי אני השם מוציא אותם, וכו' וכו', למען ידעו מצרים, הכל כל הזמן לדעת. למה? שיהיה חזרה הזיכרון, כלומר פרעה היה שכחה, פרעה היה עורף, פרעה זה אותיות העורף, והעורף זה מבחינת אחוריים של הדעת. אחוריים של הדעת זה כוונה שכחה, כי בדעת יש מה שזיכרון נמצא בדעת, אדם זוכר משהו, זה נמצא בדעת שלו, הוא זוכר, ושהוא שוכח זה גם הדעת, אבל זה מאחורי הדעת. ופרעה, כל עניינו היה שהוא חסם את הידיעה הזאת. כלומר, קליפת מצרים וקליפת הגלות שהיו ישראל במצרים, זה קליפת הדעת. קליפת הדעת, כלומר שלא לדעת שיש השם בעולם. ולכן הגאולה של עם ישראל, הגאולה של עם ישראל במצרים, הייתה גאולה של הדעת. וידעו דורותיכם כי יוצאתי בני ישראל וכו' וכו', והכל היה הדעת. ומשה, מכמו שהיה בר דעת שבאותו דור, הוא היה הדעת לכל ישראל, הוא זה שגילה וגילה באותו רגע שהוא פנה אל פרעה, שעכשיו הוציא את ישראל מהשכחה, וידעו למה הם בגלות. וכל המטרה הייתה להוציא את זה מהגלות, להוציא את הדעת מהגלות, ועכשיו ידעו שהשם מנהיג את העולם. וזה מה שמביא פה, בעניין הזה, של, שכל העניין של, של האדם, שכל העניין של האדם זה לדעת את השם, כלומר חיבור על השם, שבכל מעשיו וכל פעולותיו ידע, שכל מה שקורה איתו זה חלק מהכלל, זה לא דבר פרטי, אלא זה דבר שמתרחש איתו, הוא דבר שמתרחש שכל ישראל, כל יהודי הוא חלק מעברי השכינה, וכל מה שקורה איתו זה חלק ממה שקורה למעלה. וממילא, ואדם ברגע שהוא יודע את זה, התנסה חיבור בין הגלוי לבין הנסתר, וכולם יודעים שזה השם, שזה השם פה בעולם, והשם מנהיג את העולם, וזה עניין של גלות מצרים, וזה עניין של גאולת מצרים, שגם קשורה לכל אחד וכל דור ודור, שאנחנו צריכים לדעת את הדבר הזה. וזה מה שמביא פה הבעל שם טוב בשם, זה מה שהביא דגל מחנה אפרים בשם הבעל שם טוב, שנזכה וזאת השם שנדע את ישראל מקטנם ועד גדולם, שידעו שהכל מהשם יתברך.